יש לנו לדבר על הלכות ליל הסדר, יש לנו הרבה מה לדבר, אני מקווה שנספיק. טוב, ובכן רבותיי, רבי יוסף רומנו קיבל תלית חדשה, הוא רוצה להגיד שהוא קיבל תלית חדשה מיודענו, נתן לו ובמיוחד וציציות מהודרות, והוא ברך עליה שהחיינו, חזק וברוך. הקדוש ברוך הוא ייתן לו סייעתא דשמיא וישלח רפואה שלמה לאשתו. טליה בטובה. טוב, ובכן רבותיי, נתחיל במצווה של הלל. יש לנו מנהג הספרדים להגיד הלל בלילה הראשון, גם נשים אומרות, זה כל אחד צריך לדעת. דבר נוסף, כל המצוות של הלילה הזה, אין הבדל בין נשים ובין גברים. מרן כותב בשולחן ערוך, גם נשים חייבות בארבע כוסות, ובכל המצוות הנוהגות באותו הלילה. למה? יש כמה סיבות. קודם כל, יש לנו ארבע מצוות מהתורה, שזה קורבן פסח, מצה, מרור, הגדה. אלה ארבע מצוות מן התורה. מדרבנן הוסיפו לנו ארבע כוסות והסבא. כרפס זה לא בדיוק מצווה. כרפס זה מנהג. עובדה שלא מברכים לזה אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על אכילת כרפס. כל המטרה של הכרפס זה לעורר את הילד לשאול שאלות. אז אני לא מגדיר את זה כמצווה. מבינים? אבל אם אנחנו שואלים על מצוות ממש, יש לנו ארבע דאורייתא, שתיים דרבנן. השתיים שהן דרבנן זה, כמו שאמרתי, ארבע כוסות, והסבא שהיא מלווה את כל המצוות האחרות. מי שלא עשה הסבא לא יצא ידי חובה. מרור, עוד מעט אני אגיע להיום, קורבן פסח, מצה, הגדה. היום, שאין לנו קורבן פסח בעזרת השם יהיה, עדיין יכול להיות קורבן פסח. היום שאם אין קורבן פסח, גם המרור הוא לא דאורייתא. למה? כי מצוות המרור היא תפלה לקורבן. בפסוק כתוב, צלי אש ומצות על מרורים יאכלוהו. כך כתוב בפסוק, צלי אש ומצות על מרורים יאכלוהו. כלומר, מצוות אכילת מרור אינה מוזכרת בפני עצמה. היא מוזכרת רק ביחד עם הקורבן. עכשיו, ברגע שאין קורבן, אין מרור. באו חכמים אמרו, לא, גם כשאין קורבן תעשה מרור, זכר למקדש. למה לא אמרו לנו לעשות זכר לקורבן פסח, טענו? תשובה, כן אמרו. איפה אמרו לעשות זכר לקורבן פסח? אפיקומן, אפיקומן. אפיקומן זה זכר לקורבן פסח. אנחנו אומרים בפירוש, שאוכלים את אפיקומן, זכר לקורבן פסח הנאכל על הסבא. למה לא הביאו בשר זכר לקורבן פסח? למה הביאו מצה? שאין בזה תשובה. אם הוא יאכל בשר, הוא יחשוב שזה קורבן, ואז יחול על זה קדושה. לכן אמרו, סטופ, טופ, טופ, תעצור, תעצור, אל תסחף. תעשה זכר לקורבן פסח, על מצה, לא על בשר. לכן לא אוכלים את הזרוע, כי הרי זרוע הוא זכר לקורבן פסח. ואם יאכלו אותו, יבואו להגיד שזה קורבן פסח. ולכן מנהג כל העדות שלא לאכול בשר צלוי בלילה הזה. במשנה כתוב שיש מנהגי עדות. יש ויש, נהגו, יש לא נהגו. אז הלכה למעשה, הרב עליו השלום כתב, היום בארץ ישראל מנהג כולם שלא לאכול צלוי. אמרו לי שחלק מהתימנים בתימן היו כן נוהגים לאכול. בסדר. בלדים, כן. אבל אתם, בלדים לא אוהבים שאני אומר את זה, הם מתרכזים עליי. שאני אומר להם, שבאו לארץ ישראל, אסור לעשות דברים נגד המנהג. מרן כותב בשולחן ערוך, אני אגיד לכם מה כתוב במשנה. במשנה כתוב, מקום שנהגו שלא לאכול בשר צלוי, לא אוכלים. מקום שנהגו לאכול, אוכלים. בליל הסדר? טוב, לא ידעתי. אז בסדר, אז תקשיבו. אם יש מקום שלא נהגו, לא נהגו. ומותר להם להמשיך במנהגם. אבל, במשנה בהמשך כתוב, שורה הבאה. בא ממקום שלא נהגו למקום שנהגו, או בא ממקום שנהגו למקום שלא נהגו, מקבל עליו חומרי מקום שבא לשם. זה הלשון במשנה. עכשיו, מה מנהג ארץ ישראל? מנהג ארץ ישראל מדורי דורות, כך העידו גדולי החכמים, מהר"ם בן חביב ועוד ועוד ועוד, מעולם בארץ ישראל הקפידו שלא לאכול בשר צלוי בליל הסדר. אז יוצא איפה? שאפילו אם מגיע תימני מתימן, שבתימן כן או מלוב,
שם היה נוהג לאכול בשר צלי. בסדר. שם אתה יכול להמשיך. אם אתה תיסע לחוץ לארץ, אתה יכול להמשיך, אין בעיה. אבל מקבל עליו חומרי מקום שבא לשם. אתה מגיע למקום שנהגו שלא לאכול. חייב לנהוג שלא לאכול. לכן הרב כתב שצריך להחמיר. עכשיו, למה הסיבה שנהגו לא לאכול צלי? בדיוק אותו טעם שאמרתי קודם. שמה תיכנס ותתגנב מחשבה של קורבן פסח וקדושת הקורבן בבשר, ולכן אמרו לא לאכול צלי. לא בעיה גדולה באמת, יש לנו שבוע ימים לאכול. שבוע ימים, לא חייבים לאכול צלי בדיוק בליל הסדר. לא חייבים. בכלל אני טוען שבליל הסדר לא מרבים באכילה. יש לנו הרבה לאכול, אבל מצוות. מצוות ארבע כזית. יש לנו מצווה של ארבע כוסות. יש לנו מצווה שפעמיים אכילת מרור, ובפסוק כתוב ישרים דרכי השם, צדיקים ילכו בם, ופושעים ייכשלו בם. שואלת הגמרא, מה זה פושעים ייכשלו בם? מה זה בם? בדרכי השם. מה, באמת? פושע הולך בדרכי השם והוא נכשל בדרכי השם? פושע נכשל בעבירות? לא ראינו שפושע נכשל בדרכי השם. לא, אני אסביר לך מה מדובר. כאן מדובר באחד שעשה קורבן פסח, אז זה דרכי השם, אבל הוא נכשל בקורבן. איך הוא נכשל בקורבן? שהוא אכל אותו אכילה גסה. היה אוכל ואוכל ואוכל, עד שהתפקעה בטנו, ואז הוא נזכר לאכול את הקורבן פסח. מתי הוא נזכר לאכול את הקורבן פסח? אחרי שהוא שבע. עליו הכתוב אומר, פושעים ייכשלו בם. כך כתוב בגמרא. ומכאן תשובה שכל אדם ואדם יחכם עיניו בראשו. תמיד אני זוכר כשהייתי ילד, אפיקומן, וואי, לא חשבתי על זה, איך אני אוכל עכשיו אפיקומן? זה בדיוק התפקיד שלנו. והרי צריך, ישנם שתי דרגות של אכילת אפיקומן. יש אחד שאוכל בלי חשק, אבל אוכל, בדיעבד יצא. יש אחד שאוכל בכוח, לא יצא בכלל. ויש אחד שהוא מקיים את המצווה בהידור, שאוכל בחשק. עכשיו, כדי לאכול בחשק, צריך שלא יהיה שבע מדי. חצי שבע. מצד אחד, אינו נאכל אלא על השבע. ומצד שני, אסור שיהיה שבע מדי. לכן, לאכול מעט. דבר נוסף, צריך להקפיד מאוד שלא לאכול עם המצות דברים אחרים. המצה צריך לאכול אותה בפני עצמה, בלי שום תוספת של תבלין, ובלי שום תוספת של טעמים נוספים. למשל, אסור לשתות קולה עם המצה. למשל, אסור... מה? רוטב אסור. אסור לטבול את המצה בתחינה. אסור לטבול את המצה ברוטב. בדיוק זה, זה בדיוק מה שאמרו חז"ל. עתי רשות ומבטל טעם המצה. עכשיו, הטעם של המצה שמתבטל, זה לא בגלל... מה קרה, רבותיי? הטעם של המצה שמתבטל הוא לא בגלל הטעם השני, אלא בגלל שאתה אוכל דבר שהוא לא מחויב המציאות. התורה רוצה מאיתנו ודורשת מאיתנו שאנחנו נאכל את המצה עם הרגשה שזה הדבר היחיד שיש לנו היום. שברגע שאדם לוקח את המצה שהיא מצווה תעשה מן התורה ואוכל איתה משהו אחר שהוא רשות, זה זלזול במצווה. אתה כאילו לא מחשיב אותה. מה אתה אוכל חצי למצה? זה דאורייתא וזה סתם, זה רשות. מה אתה מערבב? לכן כל דבר שהוא חיוב, בזמן התורה, בזמן בית המקדש, היו אוכלים מצה ומרור ביחד. למה לא אמרו שהמרור מבטל את הטעם של המצה? התשובה היא, כי המרור והמצה שניהם חיוב ודאורייתא. ברגע שזה באותה דרגה של חיוב, אפשר לאכול ביחד. כל הבעיה שאסור לאכול ביחד, זה כאשר לא באותה דרגה של חיוב, כאשר זה רשות וזה חובה. או זה דרבנן וזה דאורייתא. היום המרור הוא דרבנן, והמצה הוא דאורייתא. לכן אסור להרבב בין המצה לבין המרור. גם לדעת הלל, שהיה קורחן, גם הוא מודה שצריך לאכול את המצה בנפרד. מצה חייבים לאכול בנפרד. למה? כי המרור הוא דרבנן. המצה הוא דאורייתא, ולא לוקחים דרבנן ומערבבים עם דאורייתא, כי הדרבנן מבטל את הדאורייתא. מה ההבדל בין חכמין ובין הלל? ההבדל הוא אם אוכלים מרור לבד או לא. גם הלל מודה, מה היה עושה הלל?
אמרנו מחלוקת בין אל... היה עושה, מתחיל סדר, לוקח מצה, מברך עליה, מוציא לכם מן הארץ על אכילת מצה ואוכל אותה בנפרד, בפני עצמה, בהסבה. אחר כך, בשביל לקיים מצוות אכילת מרור, הוא היה לוקח מרור וכורך אותו עם מצה, ומברך על אכילת מרור ואוכל עם המצה. תשאלו, טוב, המרור לא מבטל את הטעם של המצה, אבל המצה שהיא רשות, היא תבטל את הטעם של המרור. הרי פה המרור הוא חיוב מדרבנן, והמצה הוא לא חיוב. מה יענה הלל? לא, ענה הלל פשוט. יש, לא, לא, יש מצווה מדרבנן לעשות זכר למקדש. וזכר למקדש, מצווה מדרבנן, זה לעשות כורך. אז זאת אומרת, אתה חייב לאכול את המצה ביחד עם המרור, זכר למקדש מדרבנן. אתה חייב לאכול את המרור מדרבנן, שניהם דרבנן, אז אחד לא מבטל את השני. כל מה שאמרתי לכם עכשיו, כל מה שאמרתי עכשיו, מי אומר? נו מי? הראש. רבנו אשר. הראש כותב את זה במסכת פסחים, פרק עשירי, סימן כף זין. כל אחד יראה. אני אומר לכם חידוש, לא ידעתם את זה, נכון? גם לפי הלל, היה חייבים לאכול את המצה בנפרד. למה? כי אם היית אוכל את המצה והמרור ביחד, המרור הוא דרבנן. והמרור שהוא דרבנן מבטל את המצה שהיא דאורייתא. אלא מה טוען הלל? לא צריך לאכול מרור בנפרד. מספיק מרור אחד. באים חכמים, אומרים לו, לא, זכר למקדש זה רק מנהג, זה לא חיוב. זאת אומרת ככה, אם אני אקח עכשיו את המצה והמרור ביחד, אז המצה שהיא רשות, זכר למקדש זה רשות. תבטל את המרור. לכן אומרים חז"ל, חייבים לאכול מרור בנפרד. עכשיו, זכר למקדש, כי הנה, תאכל כורך, אלא לא מפריע לחכמים שתעשה כורך, כי עשית את המרור לך עוד, והמצא לחוד, עכשיו תעשה כורך. לפי הלל, איך היינו צריכים לעשות? מצא לחוד, אחר כך מרור ומצא ביחד, כורך. לפי הלל, היה צריך לדלג על המרור שבאמצע. והחכמים אומרים, לא, מרור באמצע אתה חייב, כדי שהמצא לא תבטל את הטעם של המרור. כל מה שאמרתי לכם עכשיו, אני שוב חוזר, כתוב בראש, הראש, בסימן כף זין, בערבי פסחים. לכן, אנחנו יוצאים מדי חובה של שניהם. מצד אחד עושים זכר למקדש, מצד שני אוכלים בנפרד כל אחד ואחד, ואז יצאנו מדי חובה של הכל. גם מצה לחוד, גם מרור לחוד, גם כורך בשביל הלל, יצאנו מדי חובה של הכל. לכן, יש לנו פה חשיבות של... אבל, כשאנחנו מצטובים לאכול ארבע פעמים כזית, יש בזה סדר עדיפויות. למשל, הכזית השנייה שמצרפים עם הראשונה, זה לא חיוב גמור. מי שקשה לו יכול לוותר. מי שקשה לו יכול לוותר. אבל אל תגידו לי מראש שאני מוותר, זה לא נכון להגיד את זה. כל אחד שהוא בריא, יאכל ארבע כזית. דהיינו, יאכל פעמיים כזית, בברכת מוציא מצה. בסדר? רק. מי שקשה לו, וחכם עיניו בראשו, יודע שהוא יתקשה. אז הוא אומר, מה זה שווה שאני אוכל עכשיו פעמיים מצה, ובאפיקומן אני לא אוכל? ודאי שאפיקומן יותר חשוב. ומה סדר החשיבות של המצות? ככה. הכזית הראשונה הכי חשובה. הכזית השנייה זה האפיקומן. שהיא האחרונה, אבל היא השנייה בחשיבותה. השלישית זה הכורך. והרביעית זה הכזית השנייה שמצרפים לראשונה. ומי שיודע מראש שהוא יכול לאכול רק שלוש כזית, אז אני אומר לו, תאכל רק כזית אחת בהתחלה. אחר כך תעשה כורך, אחר כך תעשה אפיקומן. מבינים? זה המעריל, זה מנהג אחינו האשכנזים. מנהג אחינו האשכנזים לאכול בכזית של האפיקומן עוד כזית מצה. נכון, זה מנהג שיסודו בהררי קודש. זה כתוב במעריל. זה קרה, וכמה מהראשונים במחכמי בעלי התוספות ופרובינציה כתבו את המנהג הזה. זה לא מוזכר בגמרא, זה מנהג. לכן, אז אתם מסכימים לבד שאדם כזה שרוצה לאכול פעמיים אפיקומן, בוודאי שצריך להשאיר מקום בבטן. שוב אני חוזר, לא לאכול בכוח. לא לאכול בכוח, מי שאוכל בכוח הוא שותה, ואני לא רוצה להגיד את מה שאמרה הגמרא עליו. הגמרא אמרה עליו, את הפסוק, היום והנורא, נו, מה כתוב בפסוק?
צדיקים ילכו בם ופושעים יכשלו בם. זה כתוב בפסוק, זה הגמרא אומרת. שניים צלו פסחיהם. זה לא פשוט לקבל את התואר המפוקפק הזה שחכמים הגדירו אותו. אמרו פושעים יכשלו בם. אז אני אומר דבר כזה, תקשיבו טוב. אני אדבר עכשיו מה העורך של הסדר עושה, וזה חשוב. אני אגיד לכם גם מה שהרב כותב ומה שהרב היה נוהג בביתו. יש לנו שלוש מצות, מנהג הספרדים לעשות שלוש מצות, מנהג כל העדות, חוץ מהתימנים לפי דעת הרמב״ם, שמשתמשים בשתי מצות. אבל רוב הראשונים חלקו על הרמב״ם, ואמרו צריך שלוש מצות. מה סברתם שצריך שלוש? הרי לכאורה, בכל שבת ושבת, בכל חג מספיק שתיים. לא, יש עניין לאכול מצה שבורה, זכר ללחם עוני. דרכו של אני בפרוסה, ואין דרכו של אני בשלמה. וכיוון שהתורה קוראת ללחם הזה לחם עוני, אנחנו צריכים לפרוס אותו ולשבור אותו ולעשות אותו חצוי. עכשיו, אם אנחנו עושים לחם חצוי, אני קורא לזה לחם, המצה נקראת לחם. אנחנו מברכים עליה גם המוציא לחם מן הארץ, וגם בפסוק כתוב לחם עוני. אז אני קורא לזה לחם, כן? המצה הזאת נקראת לחם. עכשיו, המצה הזאת, אם היא חצויה, אז יש חיסרון של לחם משנה. לחם משנה צריך שתי מצות שלמות. אבל מצד שני צריך שיהיה לחם חצוי, מצה שבורה. אז באו הפוסקים ואמרו, אז נעשה שלוש. נעשה ככה. אחת עליונה, אחת תחתונה שלמות. אחת אמצעית, חוצים אותה, כן? ומשאירים את החצי בתוך הקערה. והולכים ליטול ידיים לסעודה, העורך את הסדר מחזיק את שתיים וחצי המצות האלה בשתי ידיו. ומברך שתי ברכות. ברכה ראשונה, מוציא לחם מן הארץ. ומכוון במוציא לחם מן הארץ על שתי המצות השלמות כנגד לחם משנה. ולאחר שהוא גמר לברך ברכת המוציא לחם מן הארץ, הוא שומט את המצה התחתונה ומניח אותה על הקערה. וממשיך לברך ברכת על אכילת מצה ומכוון על המצה החצויה. יוצא איפה? שיש פה שתי כוונות. כוונה בברכת המוציא לחם מן הארץ על השלמות. כוונה בברכת מצה על החצויה כנגד לחם עוני, כי המצה שלנו שאנחנו הצטווינו לאכול זה לחם עוני. לחם עוני זה חצוי. אתם יודעים שלכתחילה אדם צריך לטעום מהמצה שהוא כיוון עליה בברכה. אתם יודעים? נכון או לא? זה הטעימה. הטעימה צריכה להיות מהמצה שברחנו עליה. על מה ברחנו? אז האמת היא שעל מה ברחנו? ברחנו על המצה וחצי. על השלמה ברחנו המוציא לחם מן הארץ. על החצויה ברחנו על אכילת מצה. אז לכן מה אני עושה? אחרי שגמרתי לברך את שתי הברכות, אני לוקח שתי חתיכות. חתיכה מהשלמה, חתיכה מהחצויה, וביחד שתי החתיכות מכניס לפה ולועס. ולא רק שאני עושה ככה בשבילי, אני עושה ככה בשביל כל המסובים. מוציא שתי חתיכות מהעליונה והאמצעית ונותן לפלוני ולאלמוני ולפלמוני ולוקח זמן טקס. אסור לדבר. שקט, שקט. למה הברכה? אסור להפסיק בין הברכה לצעימה. אוי ואבוי למי שידבר. כי הברכה הזאת עדיין לא חלה כי לא טעמתם. ואחרי שגמרתי לחלק לכולם מהמצה העליונה והאמצעית, הלוואי והייתה לנו מצה גדולה שמכילה 20 כזית. אין דבר כזה. מצה של 20 כזית. צריך שולחן כזה בשביל זה. 20 כזית מצה, מצה מכילה, פעמיים, שלוש כזית, זהו. ואם אני נותן לכל אחד טעימה משתי העליונה והתחתונה, נשאר לי בקושי כזית בשבילי. אז מה אני עושה? אני מראש, בערב החג, מכין יחידות של כזית שקולות במשקל דיגיטלי שאני שוקל בערב החג, כנגד כל אחד ואחד מבני הבית, ארבע מנות. לוקח את המצות, אם זה הרכות או הקשות, כל אחד יפי משהו, ושוקל במשקל 30 גרם לכל מצה. האמת שמספיק 27 גרם. אני לוקח 30 גרם לטווח ביטחון. לא רוצה להיכנס לחצאי גרמים. 30 גרם שם בסקית. 30 גרם שם בסקית. כל אדם צריך לקבל 4 מנות כאלה. אם יש לנו 10 אנשים, 40 מנות. 20 אנשים, 80 מנות. שוקל ומניח בסקית קערה מרכזית שבה יש את כל הסקיות השקולות של המצה, של הכזית בתוך סקיות, כנגד כל אחד ואחד מבני הבית, ארבע מנות. כנ"ל, אני שוקל גם מרור,
30 גרם מרור ושם בסקית. 30 גרם מרור ושם בסקית. לכל אחד ואחד מבני הבית, שתי מנות כאלה. אם זה 10 אנשים, אנשים, נשים וטף, היינו אך, כולם צריכים. גם ילד קטן צריך לאכול מצוות חינוך, מעל גיל 6, 7, 8 מצוות חינוך. מלמדים אותו שיאכל כזית, זה לא בעיה לילד לאכול כזית, אוכל סנדוויצ'ים בתלמוד תורה, כאלה גדולים, אין לו שום בעיה לאכול. הפוך, הבעיה אלה המבוגרים לאכול. ואז אתה מחנך אותו למצוות, אתה מכין של כל אחד ואחד מבני הבית את המנות האלה. קערה אחת, חסה, שקולה, בכזית, מדוד, קערה אחת מצות. אחרי שחילקתי לכל אחד ואחד מבני הבית את שתי החתיכות מהעליונה והאמצעית, כל אחד ואחד טעם, מהמצה שברכנו עליה, אז הוא לוקח שתי מנות מהקערה המרכזית ואוכל אותם בהסבה. כל כזית, לכתחילה כדאי לאכול בארבע דקות. זה לא בעיה לאכול בארבע דקות כזית. מה זה כזית? 27 גרם. ואם אתה מתקשה ויש לך יובש בגרון, יובש בפה, מותר לשתות מים. למה? כי מים אין להם טעם. מה זה טעם? אמרנו חצילים אסור, טחינה אסור, נכון? נכון? תבלינים אסור. למה? כי זה מבטל את הטעם. אבל מים אין לו טעם. מים זה רק רטיבות. מה ההבדל בין אדם שיש לו רוק בפה או מים? זה היינו אח. לכן מותר, וכך היה נוהג הרב. הרב היה נוהג לכתחילה, היה כוס מים, הוא היה תמיד לוגם ולועס. לוגם ולועס. כך הרב היה נוהג. טוב, אני חוזר, וזה עדיין אסור לדבר. צריך להגיד לכל המשפחה. את שני הכזית האלה שאנחנו אוכלים, אוכלים בהסבה. אסור לדבר עד אחרי הקורח. עכשיו, לא צריך להגיד כלום לאנשים. אנשים יודעים, כי אנחנו מתדרכים אותם לפני נטילת ידיים. לפני נטילת ידיים, עורך הסדר מכנס את משפחתו אחרי שגמרנו את הכוס השנייה, ברוך אתה השם גאל ישראל, גמרנו את האגדה, כוס שנייה, ברוך אתה השם גאל ישראל, שתינו אותה בהסבה. עכשיו, רגע לפני שנותנים ידיים, אני בא להסביר לכם מה אנחנו הולכים לעשות. יש לנו טקס ארוך, שאורך 20 דקות בערך. הטקס הזה מכיל כל מה שאמרתי עכשיו, שלוש המצות, שתי מצות, מצה וחצי, טעימה, אחר כך שתי מצות בכל אחד, בהסבה. אחר כך לוקחים, אסור לדבר, כל אחד ואחד לוקח מנה אחת של מרור מהקערה, וטובל אותה בחרושת, ואוכל אותה שלא בהסבה, כי מרור אוכלים זכר לקושי השעיבוד. מרור, למה אוכלים? זכר לקושי השעיבוד. ולמה אנחנו עושים הסבה? בגלל שאנחנו בני חורים. לא יפה לעשות הסבה כשאנחנו נזכרים בקושי השעיבוד. זה לא יפה, זה לא דרך אחרת. כאילו רוקד לו על הדם. זה לא יפה. כשאנחנו נזכרים בקושי השעיבוד, זו המצווה היחידה שאנחנו לא עושים בהסבה, אסור לעשות בהסבה. עוד מצווה אחת אסור לעשות בהסבה, והיא עוד מצווה אסור לעשות בהסבה, נו? ברכת המזון. איי, איי, איי. זה תלמיד חכם. אתם רואים? זה מצווה, ברכת המזון זה מצווה. מצוות עשה מהתורה. אסור לעשות בהסבה. למה? ברכת המזון דינה כמו 18. אפשר לעשות ברכת המזון כבר? ככה מברכים ברכת המזון? איפה דרך ארץ? עומד לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, הרשב"א כותב שדין ברכת המזון כדין ה-18. החסידים הראשונים היו עושים עיטוף, עוטפים את עצמם בבגד עליון בשביל ברכת המזון. חסידות, זה לא חובה, זה חסידות, אבל יש עניין שברכת... הרב עליו השלום פוסק שלדעת הספרדים, ברכת המזון, מי ששומע, הקדיש וקדושה, אסור לענות, כדין ה-18, יותר חמור מקריאת שמע וברכותיה. אז איך יעשה הסבה? ודאי שאסור לעשות הסבה. ולכן, מרור לא עושים הסבה, טובלים בחרושת. אחרי שגמרנו את המרור הזה, אין בעיה לאכול מרור, אפילו בדקה וחצי, זה רץ. אחרי שגמרנו וכל הציבור גמר, אסור לדבר, עדיין אסור לדבר. לא מדברים, למה אסור? עוד מעט נגיע ללמה. קודם כל נגיד מה כתוב בשולחן ערוך. מה בשולחן ערוך כותב? לא ישיח. רגע, אחר כך, כל אחד לוקח מנה אחת מפה, מנה אחת מפה. שקית אחת של שקולה של מצה, שקית אחת שקולה של מרור, קורחן, וטובל את המרור בחרוסת. צריך לכתחילה לנער את החרוסת, לא יותר מדי חרוסת, לא יותר מדי. כתוב שצריך לנער, בגלל שהחרוסת שלא יבטל וכולי, ואז אומר זכר למקדש, בימינו יחודש, כהלל שהיה קורחן ואוכלם, לקיים מה שנאמר, על מצות ומרורים יאכלו,
ואוכל בהסבה, שוב, ריאנטו, בזמן הקצר הזה של 4 דקות אכול כזית, אוכל בהסבה, יפה מאוד. עכשיו מותר לדבר. עכשיו, יש שאלות באמצע. מה צריך, מה מותר לטבל בחרוסת? מה אסור לטבל בחרוסת? מה מותר הסבא? מה אסור הסבא? כל זה אנחנו מסבירים קודם. מה ניסיון? יש לי ניסיון. כל שנה, תמיד נזכרים לשאול שאלות, במקום הילדים, במיוחד הילדים הקטנים. ואז זה מציב אותך בפני עניין שצריך לענות. למה לענות? אנחנו יכולים להסביר קודם. אנחנו מסבירים את זה מאוד יפה. עכשיו הוא שאל למה? בסדר. למה? מה כתוב בבית יוסף למה? בגלל שלפי הלל, הברכה על המצה היא לכתחילה על הכורך. וכיוון שכך, אז צריך שלא יהיה הפסקה בין הברכה על המצה לכורך. יש על זה קושיות גדולות, אני לא נכנס עכשיו, אבל זה תשאירו לשיעור שנגיד בלי נדר. אמרתי שיעור השבוע אצל הרב קובזה, בנתיבות, בכולל שלו היו 350 אברכים. זה תשאירו לאברכים, לא צריך כל דבר להגיד. מי שרוצה יעיין. בכל מקום אני חוזר, זה הטעם הפשוט שכתוב בבית יוסף. וזה, עכשיו, ברגע שגמרנו את השלב הזה, מי שמתקשה, וקשה לו באמת לאכול, מסיבות בריאותיות וכדומה, יוותר על המצה של השנייה שמצרפים לראשונה. ואם הוא מתקשה עוד, שיעשה כורך משהו סמלי. ייקח חתיכה קטנה מצה, חתיכה קטנה מרור, יעשה כורך. מי שמתקשה. אבל אפיקומן צריך להקפיד, כבר אמרנו קודם, לפחות זה, כזית אפיקומן, כזית ראשונה. ומי שיש לו רק כזית אחת, מה יעשה? יאכל אותה בסוף באפיקומן. כך פסק מרן. מי שיש לו רק כזית אחת, הוא יאכל אותה באפיקומן. איך יעשה? איך יעשה? הרי אינו נאכל אלא להסבה. נכון? אינו נאכל אלא להסבה. יעשה ככה. יש לו אוכל. יכין אוכל אחר. יתחיל לאכול את האוכל. דרך שהכל נהיה בדברו, על הבשר, על הדגים, יאכל עוף, יאכל זה, יאכל אורז, יאכל איזה דברים, איזה ירקות, וישאיר מקום בבטן. ואז יגמור את זה, יברך בורא נפשות, ילך איתו לידיים, טילת ידיים של המצה האחרונה, ואז יברך עליה המוציא לחם מן הארץ, על אכילת מצה, ויתאם קצת, ויגיד, זכר לקורבן פסח הנאכל על הסבא. כך היו עושים פעם, בזמן המקדש. איך היו עושים? כל יהודי היה מקריב שני קורבנות. כל משפחה שני קורבנות. קורבן אחד, חגיגה. שזה כבש בשנתיים. קורבן פסח. שזה זכר, תמים, בן שנה. קטן, הוא קטן. וזה אינו נאכל על הלמנויה. היו מונים בדיוק כמה כזית יש ב... היו יודעים להגיד בדיוק אז כמה כזית יש בבשר של גדי, ורוצים לאכול רק את הבשר. אין הרבה בשר בגדי, כולו שומן. והרבה עצמות, בדיוק. אבל בסדר, נגיד 30 אנשים יש בהם כזית, לא יודע, אולי 20, תעשו חשבון לבד. ואז הוא סופר בדיוק את האנשים, אלו אנשים שיוכלו את הגדי. אוי ואבוי לאדם שפתאום מגיע בלי הזמנה. מה זה? מה זה? איך אתה נכנס פה בלי הזמנה? מה זה הדבר הזה? אין דבר כזה לאכול קורבן פסח בלי הזמנה. ולא נאכל אלא למנויה, בדיוק. מצטער. פה בחזה מקרה, אולי נעשה לך הנחה, ניתן לך אופציה לתקן מועד ב'. לא כולם יש להם תיקון מועד ב', אתם יודעים. רק מי שהיה בדרך רחוקה, מי שהיה תמה, אבל לא אחד שהוא פושע, רשלן. אין לו אפשרות לעשות מועד ב'. נעזוב את זה עכשיו, זה נשאיר. נראה בימינו יבנה בית המקדש, נדבר על השאלות האלה. כל מקום, ואז יש לנו שני קורבנות, קורבן חגיגה וקורבן. קורבן חגיגה מבשלים אותו, קורבן פסח צולים אותו. מה עושים? מתחילים לאכול את הערב הזה עם האגדה, מתחילים לאכול את הבשר של קורבן החגיגה. ברוך אתה השם, כן מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן, יפה מאוד. שהכל נהיה בדברו, אוכלים את הבשר. של הקורבן חגיגה, ומברכים עליו גם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על אכילת הזבח. יפה מאוד. מצוות עשה לאכול קורבן, מירושלים, בתערה. עד שהוא רואה שהוא מתחיל להיות צווה, קצת צווה, אז עכשיו הולכים לטול ידיים, הולכים לטול ידיים, טילת ידיים, ומכינים
סנדוויץ', שלושה דברים. כזית קורבן פסח, כזית מרור, כזית מצה, ומברכים ארבע ברכות. המוציא לחם מן הארץ, על אכילת קורבן, פסח, על אכילת מצה, על אכילת מרור. שאלתי אתכם שבוע שעבר, איזה ברכה מברכים קודם? תתחיל לעשות פלפולים. המצה טוענת, אני ראשונה. הקורבן פסח אומר, אני ראשון. מרור מסכן להישאר בצד. למה הוא כזה חסם, מסכן? למה הוא? גם מצווה דאורייתא, למה הוא בצד? אתם יודעים שבפסח שני גם אוכלים, מי שעושה פסח שני גם אוכל מצה ומרור. שנאמר, על מצות ומרורים יאכלו. אבל מי שלא עושה פסח שני צריך לאכול מצה ומרור? ודאי שלא. כלומר, בפסח שני אין מצווה לאכול מצה ומרור. בפסח שני, כל המצווה היא לאכול קורבן פסח. רק יש תנאי בקורבן פסח. איך אוכלים את הקורבן פסח? ביחד עם מצה ומרור. אז מלך, כשהוא מברך בפסח שני, הוא לא מברך על המצה והמרור. הוא מברך רק ברכה אחת. מה? קורבן פסח. זה כמו שאדם שמזמין פלאפל, ויש לו בתוך הפלאפל, אומר לו, אתה רוצה חומוס? כן, שים חומוס. אתה רוצה סלט? שים סלט. שים חזל. אבל מה העיקר? העיקר זה הפיתה עם הפלאפל. רק זה. להבדיל, לא עושה הבדלות, אותו דבר בקורבן פסח. קורבן פסח של יום, של פסח שני, העיקר היה הקורבן, ומצה ומרור באים כמו תוספת בפלאפל. זה תוספת, אבל המצווה היא מצווה אחת. אבל בליל הסדר זה לא ככה. בליל 15 יש מצווה לכל מצה. בפסוק כתוב שני פסוקים שונים. בפסח ראשון כתוב צלי אש ומצות על מרורים יאכלו. איפה על? על המרור. צלי אש ומצות על מרורים יאכלו. בפסח שני כתוב על מצות ומרורים יאכלו. העל עולה על מצות ומרורים ביחד. שמתם לב? מי שלא שם לב, עכשיו ילמד משהו. על מצות ומרורים יאכלו, תפתחו בפסוקים, תראו, זה עולה על פסח שני. צלי אש ומצות על מרורים, אכלו, חל על פסח ראשון. למה ההבדל בפסוק? הבדל השמיים והארץ. בפסח ראשון יש מצווה לכל מצה מהתורה בפני עצמה. מאיפה יודעים שיש מצווה לכל מצה בפני עצמה? גם בלי קשר לקורבן, שנאמר, בערב תאכלו מצות. יש מצווה לכל מצה. רק מה התורה אמרה? לאכול את המצה ביחד עם הקורבן. צלי אש ומצות המרורים יאכלו. אבל יש מצווה. לכן כתוב בפסוק, צלי אש ומצות על מרורים יאכלו. צלי אש זה מצווה. מצות, מצווה. מרורים זה נספח. בוא תראה לפסח שני. על מצות ומרורים יאכלו. המצווה זה קורבן. המצה והמרור הם נספחים. לכן כתוב, על מצות ומרורים יאכלו. עכשיו מובן. עכשיו הקושי הגדול הוא, קושי הגדול, וזה, אני רוצה לגרות אתכם, להשאיר אתכם עם קושייה, שתשברו את הראש ולא תיתנו לאף אחד, לא יגישים אוכל בליל הסדר עד שתהיה לכם תשובה על השאלה הזו. מה אנחנו אומרים? אוכלים כורך, אומרים, זכר למקדש, בימינו יחודש, כן? שהכורחן ואוכלן, לקיים מה שנאמר, על מצות ומרורים יאכלו. תגיד, היום זה פסח ראשון או פסח שני? פסח ראשון. אז מה? מה אתה מביא לי? רגע, היום פסח ראשון. מה זה קשור לתמי מתים? זה לא קשור. היום אפילו תמי מתים עושים פסח ראשון, זה לא נכון. תומה אותה בציבור. רגע. היום פסח ראשון. כן? אז היום פסח ראשון. מה אתה מביא בפסח ראשון? פסוק של פסח שני. בונו של עולם, אתה לא יודע פסוקים? היה צריך להביא. זכר המקדש, בימינו יחודש. שהיה כורחן ואוכליים, וכי מה שנאמר, צלי יש ומצות על מרורים יאכלו, שזה מתאים לפסח ראשון. מה אתה מביא לי פסוק של פסח שני? קושיה חזקה. לא יגיד לכם תשובה, אתם תשברו את הראש עד שתגידו תשובה. ומי שיגיד תשובה, יקבל מתנה מאלי אקספרס. טוב. איפה לחפש? נו, זה בדיוק העניין, נו. הוא מומחה גדול, הרב עובדיה, מומחה גדול לחומרי גלם, יגיד לכם, אל תדאג. יש לכם פה מומחה גדול, פעם מציא לי זוהר הקדוש, לא יודע מאיפה הוא מצא לי את הזוהר הקדוש הזה. אתם זוכרים או לא? זוהר הקדוש, אתם לא זוכרים.
לא זוכרים איזה עניין. שכחו אותו, שכחו. אתה זוכר איזה זוהר הקדוש? ברוך השם. אני משתמש בזוהר הקדוש הזה הרבה. אני אגיד לכם בקצרה. פעם שאלו אותי, אמרתי שבשבת, שבת, יש מנוחה מגיהינום. אין גיהינום לרשעים בשבת. כן? אז מישהו שאל אותי, מה? זה לא הוגן. אדם מחלל שבת, מגיע לגיהינום. יגידו לו, אין מנוחה בשבת, אבל הוא היה מחלל שבת. מגיע לו מנוחה? לא ידעתי. מאיפה אני יודע? מה קורה בשמיים? אנחנו יודעים. אז הוא מצא זוהר הקדוש בפורש, שכותב שבאמת מי שמחלל שבת, יש לו גיהינום גם בשבת. לא עוזר כלום. אומרים לו, אתה חיללת שבת, חס וחלילה, חוץ מכם, חוץ מכם, חוץ מכם. אומרים לו, אין, מנוחה בשבת, יש מי ששומר שבת. מי שלא שומר, לא. טוב, אז יש לך מישהו, להיעזר בו, אל תדאג. ברוך השם. טוב, אז יש קושיה חזקה. מי שרוצה יעיין גם בספר חזון עובדיה של הרב, בהגדה של הרב, יש לו שתי תשובות על השאלה הזו. טוב, רבותיי, נמשיך הלאה. אני רוצה לדבר, יש לנו עוד כמה דקות בודדות, להספיק עוד כמה הלכות. כן, בבקשה. טוב, אז עכשיו, לגבי להוציא ידי חובה במצוות הגדה, רגע, אני אדבר עוד רגע, אני אגמור את המצות, אז גמרנו את המצות, אמרנו כזית, 27 גרם, כל זה. עוד מצווה חשובה יש לנו, מצוות שתיית ארבע כוסות. מצוות שתיית ארבע כוסות היא לא מצווה דאורייתא, היא מצווה דרבנן, אבל היא מצווה חשובה מאוד. בגמרא כתוב, שתה יין שאינו מזוג, ידי יין יצא, ידי חירות לא יצא. זה לשון הגמרא. והרשב"ם כותב, מה זה חירות? צריך להרגיש בן חורין. בלילה הזה צריך להרגיש בן חורין. ובגלל זה תקנו לנו חכמים לשתות יין. לכן מי שיכול, תבוא על הברכה, שישתה יין אמיתי ויהנה מהיין, ירגיש בן חורין. יש כאלה אמרו שהוא כל כך רגיש שזה יכול לסובב לו את הראש, והוא לא יקיים מצוות אגדה. אז זה ודאי טעות. מצוות אגדה הרבה יותר חשובה משתיית ארבע כוסות. מצוות שתיית ארבע כוסות היא דרבנן, מצוות אגדה היא דאורייתא. אז למשל, גיסי הראשון לציון אמר לי שהוא עושה חלוקה. שתיים ראשונות, שתיים אחרונות. שתיים ראשונות, שותה, לא שותה יין, כי שצריך לקיים מצוות אגדה. והבטן ריקה, קשה. שתיים אחרונות, כבר קיימנו אגדה, והבטן מלאה, יותר קל. הרב היה נוהג חצי-חצי, למהול. חצי יין, חצי מצנבים. אפשר להסתפק, מי שקשה לו, אפשר לקנות היום יין מופחת אלכוהול, שגם הוא יש בו קצת אלכוהול. בז, יש מוגז, יש כל מיני דברים כאלה, שזה יין גם טעים, וגם אין בו אלכוהול מרובה, ויוצאים בזה יותר טוב מאשר מצנבים. ומי שקשה לו בכלל, יסתפק במיץ ענבים. בדיעבד יוצאים במיץ ענבים בגלל מה שאמר. כמה צריך לשתות? צריך לשתות לכתחילה 81 גרם ורוב כוס. מבינים? דיינו, הכוס הזו יש בה 180 סיסי, כן? 180 סיסי. אז אם אני צריך למלא את הכוס עד למעלה, כן? ולשתות מתוכה 100 גרם. פחות מ-100 גרם זה לא רוב כוס. בערך, אני עושה בערך. ואם אדם לא יודע, ישקול בערב חג ויעשה סימן. אבל אם הוא מתקשה, או אדם שיש לו בעיית סוכרת, מישהו שיש לו בעיית סוכרת, בעיה גדולה מאוד. גם תלוי, סוכרת מאוזנת, לא מאוזנת, תלוי מאוד. מי שיש לו סוכרת מאוזנת, אין לו בעיה לשתות ארבע כוסות, כל הרופאים אומרים, קח כדורים, הכל בסדר. מי שאין לו סוכרת מאוזנת, זה קצת סיכון. לכן, צריך למעט ולקחת לפי הוראת הרופא כמה שצריך. בסדר? בשבוע שעבר היה לנו פגישה עם רופא חשוב מאוד ברדיו קול ברמה, והוא דיבר, היא התקשרה אישה בהיריון של שני עוברים, וגם היא הוסיפה שהעוברים קטנים, ויש לה סוכרת הריונית לא יציבה, לא מאוזנת. דיינו, יום אחד 180, יום אחד 90, יום אחד ככה, זה וזה וזה, הרופא הזהיר אותה מאוד, ואמר לה שבשום פנים ואופן לא תשתה בכלל יין ומיץ ענבים. ואחר כך כשהיא ירדה מהקו, הוא גם אמר לי שאין לך מושג מה הדבר הזה יכול לעשות. הוא אומר, יבוא אליי חולה סוכרת, ויגיד, לא, לא, בסדר, אפילו לא מאוזן, לא רואים נזק ישיר. אבל בעוברים זה נזק ישיר, נזק ישיר. אי אפשר לדעת שילד זה פתאום יש לו בעיה שכלית, בעיה זה, בגלל היין ששתו בליל הסדר. ממש ככה הוא אומר, זה דבר מוכח, מוכח בעליל. ולכן, במיוחד שמדבר בעוברים, לכן, לא עושים משחקים. אסור לעשות מצווה שהיא גורמת נזק.
יש לנו מצווה להישמר. לכן, אז גם אדם שיש לו סוכרת, צריך להתייעץ עם הרופא לפי מצבו. כמה הרופא מרשה לו לשתות? מבינים? ושוב אני חוזר על הטעות שכולם סוברים, שיין יבש או לא מזיק לסוכרת. זה לא נכון. יין יבש מזיק מאוד לסוכרת, כמעט באותה מידה של מיץ ענבים. כי הסוכר לא מתאייד, לא עולה לשמיים. הסוכר מאבד את המרקם שלו והופך להיות אלכוהול. אבל מבחינת הגוף, הגוף מזהה את זה כסוכר. אלכוהול הוא סוכר. צריכים לדעת את זה. פשוט שינוי פנים. אבל זה סוכר. מבחינת חומר גלם זה סוכר. ואם יש אלכוהול 12-14% ביין, זה פשוט פונקציה של הסוכר. מבחינת הגוף, הגוף מזהה את זה כסוכר, וזה מצטבר בעורקים, מצטבר בברידים, ולא צריך לומר לאן זה מגיע. לכן אני אומר, צריך להתייעץ עם רופא ולא לעשות סיכון. בשום פנים ואופן. זה מצווה הבאה בעבירה. היה לנו עיקרו משפחה, שהיה לו חולה סוכרת, והוא פגע בגלל שהוא אותו לילה לא עשה חשבון, ושאתה בלי הגבלה ובלי כלום ולא טיפל, נוצר לו נזק בעיניים. אנחנו יודעים שזה מזה. ממש נזק בעיניים. אתם יודעים שחולה סוכרת פוגע בעיניים. טוב, נחזור לענייננו. טוב, רגע. לכן אני חוזר ואומר, אבל אדם בריא, אדם בריא, למה לא? מה הבעיה? ורוב העולם בריאים יכול בהחלט לעשות המצווה בהידור. המצווה בהידור היא 81 גרם ורוב כוס. בדיעבד, יוצאים ידי חובה ברוב מלוא לוגמה, ברוב רביעית. אבל גם רוב רביעית צריך לעשות לפחות שזה יהיה רוב הכוס. אז מי שיודע מראש שהוא לא יכול לשתות יותר מרוב רביעית, דהיינו 50 גרם, ייקח כוס קטנה של בדיוק רביעית. שהכוס תכיל רביעית. תמדוד כוס מראש שתכיל רביעית. שהכוס תכיל 85 גרם, ואז אתה שותה 50 גרם, יצאת בדיעבד. לפחות עשית רוב כוס. אבל תרתי לרעותה. גם שישתה רק מלוא לוגמיו. וגם שיהיה מיעוט של הכוס, זה גריעות הגדולה מדי. לא לעשות את זה. צריך לכתחילה לשתות בהסבה. מי שלא שתה בהסבה, חייב לחזור ולשתות. כוס ראשונה, שנייה ושלישית, שחוזר ושותה בגלל שלא עשה בהסבה, חוזר ושותה בלי ברכה. כוס אחרונה ששתה אותה בלא הסבה, חייב לחזור ולברך בורא פרי הגפן. למה? מסביר הבית יוסף, כי היה סילוק דעת. הרי אנחנו הספרדים מברכים בכוס השלישית ופותרים את הרביעית. מברכים בראשונה, פותרים את השנייה ואת היין ששותה בסעודה. יפצה איפה? שאם נגיד בשנייה, אדם שתה יין ולא עשה הסבה. ויש לו עוד יין בסעודה, כלומר הברכה לא פקעה. יש לו עדיין כוח של הברכה. לכן אם הוא עכשיו חוזר ושותה, זה עדיין בתוך הברכה הראשונה. הוא לא חייב לחזור לברך. הוא עדיין בכוס הראשונה, הוא לא חייב לחזור לברך, כי יש לו עדיין לפניו כוס שנייה. שלישית, אם הוא שתה בלא הסבה וחוזר ושותה, יש לו עדיין את הכוס הרביעית, וכוס הרביעית הוא לא מברך עליה. כלומר, הברכה עדיין עומדת בתוקפה. אבל אם אדם שתה כוס רביעית וגמר לשתות, ומה אדם אומר מיד שותה כוס רביעית? חסל סדר פסח, זהו, קיימנו את המצוות, יופי. מה קורה לאדם שאומר חסל סדר פסח? הוא הרי יודע הלכה, אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן. אתה הרי יודע שעל פי הלכה חזל תקנו שאסור לשתות לגימת יין כלשהי אחרי כוס רביעית. כי אם אדם שותה לגימת יין כלשהי הוא מזלזל במצוות אפיקומן. כלומר, גמרת בדעתך לקיים את דברי חזל ולא לשתות. הדבר הזה דומה בעיניי למי שעשה מים אחרונים. אדם גמר בדעתו לברך ברכת המזון, עשה מים אחרונים. פתאום אומר, וואי, איך שכחתי. יש לנו עוד איזה תפשיל על האש, שכחתי אותו לגמרי. הוא אומר לעצמו, שכחתי. בכוונה, אני אומר, לא מדובר בבעל הבית וזה. הוא הבעל הבית. שכחתי. מה הדין? כל יותר טוב שלא יאכל בכלל. ואם הוא מתעקש לאכול, חייב לברך ברכה ראשונה. אפילו על עוף, אפילו על בשר. אפילו דברים שבאים כחלק מהסעודה. למה? כי הוא נטל מים אחרונים, סילק דעתו. אפילו מביאים לו לחם, דברך הם הוציא לחם מן הארץ. ממש ככה. זה בעצם מה שקורה בכוס רביעית. אם שתיתי כוס רביעית בלי הסבה, וסיימתי אותה, וגמרתי בדעתי לעשות חזל סדר פסח, לסיים את הסדר, אם עכשיו אני חוזר ושותה, ודאי שחייב לחזור ולברך. אלו דברי מרן השולחן ערוך וכך הלכה. לכן מי שלא... אחינו אשכנזים, יש להם בעיה יותר גדולה.
הרב מגן אברהם כותב שאצלם גם בכוס הראשונה צריך לחזור לברך. למה? כי הם מקפידים לא לשתות בין הכוסות, וגם הם מקפידים לברך על כל כוס וכוס כדעת הרמב״ם. אז במילא כשהוא גומר את הכוס הראשונה, זהו, אין יותר ברכות. הברכה, הכוס הבאה זה ברכה נפרדת. אז גמרתי את הדעתי שאני לא אשתה יותר בברכה הראשונה. הסתלקה לה הברכה הראשונה. אז עכשיו חייב לחזור לברך. גם בשנייה חייב לחזור לברך. גם בשלישית חייב לחזור לברך. כי רביעית אני אברך בנפרד. טוב, אז המגן אברהם דן, מה קורה לאשכנזים, אם יותר טוב לא או לא. כמו שאמרתי קודם, הסבא מעכבת. עוד מצווה חשובה יש לנו בלילה הזה, היא מצוות האגדה. מצוות האגדה היא מצווה חשובה מאוד, מצווה דהורייטה. והנה הייתי אומר שזו המצווה הכי חשובה בלילה הזה. ולמה? בגלל שיש בה המון המון מצוות שאפשר לקיים. כל המצוות האלה שמניתי, זה מצווה חשובה מאוד. מצוות אכילת מצה היא מצווה חשובה מאוד. נהמה דמאמנותא בזוהר הקדוש קורא לה. לחם של אמונה, בוודאי. אבל זו מצווה אחת. כל מה שתאכל 4 פעמים כזית, קיימת מצווה אחת. בערב תאכלו מצות. אבל מצוות אגדה היא כל מילה ומילה מצווה. והמצווה הזו היא כל הערב, כל הלילה, אני מיד אגיד כמה זמן היא מסתיימת, מתי היא מסתיימת המצווה הזו. ולכן אדם צריך לעשות הכל, להרבות בסיפור יציאת מצרים, ולהשתמש בכל העזרים החיצוניים. היום בבוקר הייתי בחנות ספרים יפה, חנות ספרים יפה, והחנויות, חנויות ספרים של ספרי קודש, והחנויות מלאות, ספרים, הנה יש לנו פה מוכר ספרים שיש לו חנות ספרים, יגיד תבוא על החנות שלו, תראו, מלאות ספרי קודש שעושים לילדים עם ציורים מדהימים, לא זה עולה 50, 70, 80 שקל ספר, כן, בגלל שזה ציורים אמנותיים, אבל ילד קטן יודע, תאמינו לי, הוא יודע את המדרשים יותר טוב ממך, למה הגננת לא, מה תעשה גננת? חודשיים, הוא מספר אותו את כל המדרשים, תשאל ילד בן 4, מאיפה עם ישראל התעשרו ביציאת מצרים? אז מה הוא יגיד? ממכת דם. למה היהודים מכרו את המים, אז הם נהיה להם כסף. זה חזל. נכון או לא? כולם מכירים. כל ילד יודע את זה. הנה, אתם לא יודעים, אתם רואים. ילדים יודעים. אבל תקשיבו טוב. אז מה אתה בא לחדש לו עכשיו? כשאתה רואה פלקט כזה, ספר, אתה פותח אותו לכל הרוחב. צבעוני, עם מכת צפרדע, איזה פרטים יש שם, רק להסתכל בתמונה, רבע שעה אתה יכול להסתכל ולהתבונן בתמונה, כל מיני פרטים ופרטי פרטים, אתה מראה את זה לילד, אתה מדבר, מה זה ומה זה ומה זה ומה זה, אתה מדבר, כי אתה מצוות עשה כל רגע. אז אני מחבטתי את הספרים האלה שהנכדים לא יראו, למה הם יראו היום, יגידו כבר היינו, מה אתה מחדש? מבינים? לפני כמה שנים היה ספר של מלכות וקסברגר, של תלת ממד, תמונות תלת ממד, שמו משקפיים אדום וכחול וראו את הנמר של מכת הרוב רוצה להתלבש עליך, כאילו פורץ עליך, ממש חייב, אבל כולם ראו את זה כבר, אבל הנה פה יצא לנו ספרים יפים חדשים, יחיה וזינגר יש לך? הנה יש עכשיו יחיה וזינגר, סיפרתי לכם על זה, יחיה וזינגר מה זה? לקחו רב אשכנזי קוראים לו זינגר, לקחו רב תימני קוראים לו יחיה, ושמו את שניהם יחד בליל הסדר, אחד מספר לשני, זה מספר לו בתימונית וזה מספר לו באשכנזית, עם סיפורים יפים, אבל זה גימיק יפה, זה גימיק יפה, יחיה וזינגר, הנה אתם רואים, תבואו לחנות, יעשה לכם הנחה גם, אין, אתם יודעים, קנית ספר כזה ב-100 שקל, כן? קנית 100 שקל ספר. אני קודם כל אומר, רבותיי, מי שמתקשה יקנה את הספר הזה מכסף מעשרות. למה? כמה אתה מוכר אותו? 80, אתם שומעים? מוכר אותו יותר זול מהשוק. תראו, תקשיבו טוב, מי שמתקשה יקנה את זה מכסף מעשרות. אני אומר לכם באחריות מלאה, למה? הרב אלישיב פסק שמי שרוצה לקנות אתרוג מהודר, אתרוג עולה 20 שקלים כשר, הוא רוצה לקנות אתרוג ב-150, מותר לו לקחת את ההפרש בכסף מעשרות, להיעדר במצוות. פסק. זאת אומרת, זה לא הידור במצוות, זה הרבה יותר מאתרוג. למה? אתרוג כולה לא מזלזל, מצווה אחת. אתם יודעים כמה מצוות יש פה? אתה לוקח את הילד, מראה לו ומדבר, והוא מתלהב, ומתלהב, ומתלהב. כל שנייה ושנייה, מצוות עשה מן התורה. אין לך מושג.
אז עזרו לנו היום המון, תראי, עם כל העזרים האלה, עזרו לנו לקיים את המצווה. תשתמשו בזה, תעזרו בזה. אני חושב שזה כמעט חובה לכל אחד. נכון, באים ילדים, פותחים את הספרים אצלך. באים ילדים עכשיו בחופש, אני רואה את הילדים, נכנסים לחנויות ספרים, היום הכל קומיק וזה, מסתכלים, מסתכלים, אתה מרשה להם, אה? טוב, צדיק, מרשה להם. ילדים גורם ספרים ככה בחנויות. טוב, בסדר גמור, רבותיי. זה מצווה חשובה מאוד, מצוות הגדה. עכשיו הוא שואל, האם יוצאים ידי חובה? מדין שומע כעונה. אני לא ממליץ. לא ממליץ שומע כעונה. אני ממליץ לכל אחד לעשות את זה. אני, לפני שבועיים הייתי בסמינרים של בנות. ארבעה סמינרים, יש בבית שמש, ביתר, בירושלים, גם ביבנה הייתי בסמינר. פה הסמינר הזה של הגברת מדמון. שם. בקיצור, תקשיבו טוב. ואמרתי לבנות, איפה אתם מקיימות? בנות, צעירות, רווקות. איפה אתם מקיימות מצוות אגדה? אמרו לי, מה אתה רוצה ממני? זה אבא שלי, מה אבא שלי? אמרתי, מה זאת אומרת אבא שלי? מה, את לא חייבת? מה, את לא? כשהתורה אמר והגעת לבנך, התורה דיברה רק על אבא? לא דיברה עלינו? בטח שהיא דיברה עלינו, על כל אחד. אז אמרתי, יש לך כסף כיס? את עובדת בייביסיטר? בטח. תשקיע, תקני. יש לך אח קטן בבית? יש לך אחות קטנה בבית? בטח, למי אין? אחיינית, אחיין, משפחה מרובה. תשקיע, תקני צעצוע, תקני ממתק. למה חז"ל דיברו על ממתקים? אז דיברו על כליות ואגוזים. טוב, היום לא מדבר לילדים כליות ואגוזים. היום פחות מג'יפ עם שלט רחוק, וזה עם ארבע כיוונים, לא עוזר. לא מדבר איתך בכלל, לא רוצה לדבר איתך בכלל. בסדר, תעשה לו מה שהוא אוהב, מה שהוא אוהב, אין בעיה. תעשה לו מה שהוא אוהב. אבל עכשיו אתה יושב איתי. תגיד, אתה שאלות? אני אומר לך שאלות, אתה מתרץ, אתה מביא לו, יושב איתו. אז הבנות אמרו, מה, אני חייבת? פתאום תפסו שהם חייבת. אני אומר, כן, היא חייבת. כל אחת. אמרתי לה, אני מרשה לך לעשות את זה מכסף מעשרות. הרווחת בייביסיטר, 50 שקל, תקני 5 שקלים מתנה לאחיין. אבל תעשי בזה מצוות אגדה. עכשיו אני אומר, רבותיי, תעזבו את השומע כעונה. האגדה זה המינימום של המינימום ההכרחי כדי לקיים מצוות והגעת לבנך. אבל צריך לדעת שעיקר המצווה נאמרה בצורה של דרך שאלה ותשובה. כך עשו חז"ל תנאי. בגלל זה תקנו לנו 4 קושיות, מה נשתנה? אם אדם יספר סיפור יציאת מצרים בלי דרך שאלה ותשובה, לא קיים את המצווה, כך חז"ל אומרים. כן, זה התנאי. עכשיו, בגלל זה חכמים תקנו דברים מוזרים. אמרו לנו לאכול כרפס, בלי טעם, בלי ריח. חתיכת כרפס, טובנים אותו במי מלח, מבחים על הבורא פרי אדמה ואוכלים, וגם פחות מכזית, בקיצור. איפה כל הסלטים? איפה החצילים? איפה כל זה? לא, אסור עכשיו, וזה. כל זה עושים כדי שהילדים ישאלו שאלות. אחר כך אנו מסלקים את הקערה, כדי שהילדים ישאלו שאלות. ועוד כל מיני דברים מוזרים שאנחנו עושים כדי שהילדים ישאלו שאלות, נכון? פעם אחת ראיתי שהילדים לא שואלים, אז למחלתי אמרתי לאשתי, אנחנו לא מביאים היום את הכרפס, בוא נדלג על הכרפס. מישהו נזכר, איזה נכד אחד אמר, סבא, אבל הכרפס וזה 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 וזה. אמרתי לו, למה צריך לאכול כרפס? אז הוא אמר, מה הגננת אמרה? אמרתי לו, איזה יופי, כל המטרה של הכרפס כדי שתשאל. כשמביאים כרפס אתה לא שואל, לא הבאתי כרפס, אתה שואל, הנה הרווחנו, זה הקושייה. אז עכשיו כבר לא צריך כרפס, אמרתי לו, אני צריך שתשאל. זהו, השגנו את השאלה שלך. בזמן ההגדה, כולם יחד קוראים. אין שומע כעונה, תעזבו אותנו משומע כעונה עכשיו. שומע כעונה צריך לכוון, להוציא מי, אני מכנס בתוך הפוליטיקה הזו. כל המשפחה קוראת ללא יוצא מן הכלל, ואנחנו עושים, כל אחד בתורו קורא בכל רם, כולם קוראים יחד, מילה במילה. הטוב ביותר, מי שיכול, להסביר את ההגדה פשט, פשט, פשט. לא ביורים מעמיקים. לא את הקושיה שאני אמרתי עכשיו על זכר המקדש כי אלה, זה תשאירו לסעודה. תשאירו את זה, לא התכוונתי, דברים פשוטים פשוטים. למשל, מה הקשר בין קטע לקטע? למה הקטע הבא אחריו שייך לקטע הקודם? תמצאו פשט פשוט. פשוט, פשוט. פתאום תתחילו להבין את הקשר. למה הביאו את זה אחרי זה? מה הרעיון פה? מה מסתתר פה? פשוט, להסביר את פירוש המילים. תראו
נפלא ביותר. זאת תהיה מצוות אגדה אמיתי. כמובן, בל נשכח, שמצוות אגדה לא מסתיימת בחצות. מרן כותב, חייב אדם לספר בסיפור יציאת מצרים ובהלכות הפסח עד שתחטפנו שינה. מצד שני, מרן הזהיר אותנו שנאכל את אפיקומן קודם חצות. קודם חצות. כלומר, מרן מחמיר לשתי הדעות. כיוון שאנחנו לא יודעים כמו מי הלכה. אנחנו לא יודעים אם הלכה שהסדר מסתיים בחצות, או שהסדר מסתיים בעלות השחר. רבי עקיבא סובר שהסדר מסתיים בעלות השחר. רבי אלעזר בן עזריה אומר שהסדר מסתיים בחצות. הרמב״ם והריף, שני עמודי הוראה, פסקו כדעת רבי עקיבא, שהסדר מסתיים בבוקר. ויש מצווה לאכול, מצד הרמב״ם אפשר לאכול את האפיקומן גם ב-4 בבוקר. לפני עלות השחר, אין בעיה. לפני הרמב״ם, תשימו לב למה שאמרתי. לפי הרמב״ם אפשר לאכול את האפיקומן עד עלות השחר. אבל לפי הראש לא. לפי הראש המצווה מסתיימת בחצות. לכן מרן אמר, היזהר אדם שיאכל קודם חצות. כמה? כי אולי הלכה כהראש, אני לא יודע. אז לכן צריך להיזהר. אני מוסיף עוד עזרה. לא רק לאכול את האפיקומן קודם חצות, אלא גם לגמור את ההלל קודם חצות. כשאנחנו גומרים את ההלל יש לנו ברכה. ברוך אתה השם מלך מולל בתשבחות. ויש אומרים שאת הברכה הזאת צריך לסיים אותה קודם חצות. כי יש אומרים שאחרי חצות זה ברכה לבטלה. לכן צריך להקפיד לסיים את הברכה קודם חצות. ולכן כל אחד ואחד יסב את תשומת ליבו במשפחתו, בשעה 12 ו-10 דקות זה הקו האדום של האפיקומן. בשעה 12 ו-10 דקות זה הקו האדום של האפיקומן. תקשיבו למה שאני אומר. בשעה 12 ו-10 דקות זה הקו האדום של האפיקומן. יופי. גומרים את האפיקומן, 4 דקות, מברכים מים אחרונים, ברכת המזון, ואחר כך יש לנו להגיד את ההלל, אחר כך יש לנו כבב הודעות, עודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, ונשמת כל חי. ואנשים אוהבים להגיד את זה עם מוזיקה, עם שירים. יש הרבה שירים בנשמת כל חי. אנחנו מכניסים הרבה שירים בנשמת כל חי. אז זה לוקח חצי שעה. בגלל זה אני אומר 12 ו-10 דקות, אבל איזה טעם יש לנשמת כל חי הזה שאומרים אותו עם שירים. נכון? להגיד אותו עם שירים. כל אחד איזה שירים שאתם רוצים. יש שירים אשכנזים, יש שירים ספרדים, יש שירים עיראקים, תימניים, מה שאתם רוצים. כל אחד יעשה מה שהוא אוהב. ואנחנו מכניסים הרבה שירים בנשמת כל חי, ואז ב-12:40, תגיד ברוך אתה השם מלך מולל ותשבחות, ותגמור את הכוס האחרונה. איזה יופי. רמצתי, בשביל זה אני נותן חצי שעה בשביל נשמת כל חי. אבל חכם עינה בראשו, פתאום הוא נזכר ב-21 שהוא לא אוכל אפיקומן, איזה חכם. ואז בדיעבד, הרב דן בשאלה הזו, וכותב שמי שגלש לאחרי חצות, בדיעבד יברך גם ברוך אתה השם מלך מולל ותשבחות גם אחרי חצות. אבל זה בדיעבד גדול. בדיעבד, לא, רמב״ם לא היה מספיק לנו, כי זה ברכה. בברכות לא עושים כמו הרמב״ם, בברכות יש לנו כלל ספק ברכות להקל. אבל התשובה היא, אפשר, יש פה צירוף של כמה שיטות, צירוף של הגרא ועוד, ולכן כשאתה לוקח את הכל, בדיעבד אפשר, אבל רק בדיעבד, חכם עינה בראשו. ולא גמרנו, עכשיו מתחיל הערב. עכשיו מתחיל סיפור יציאת מצרים, עד חצות, עד הבוקר. למה? אתה לבד, מה מסובים? אני לבד, למי אני אספר? לעצמך, כתוב בגמרא, אם לא מספר לעצמו. תיקח מעם לועז, רגע, אני מדבר איתך. קח מעם לועז, אם אין לך מעם לועז תקנה אצלו. תקנה מעם לועז. ותפתח מעם לועז על 10 מכות מצרים, פרשת וערה, פרשת בו. איזה תענוג. טוב, חזקו ואימצו, שיהיה כולם פסח כשר ושמח. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך יבוא להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו.